התדר האינטימי של אליוט, רדיו מהות החיים, אנחנו כאן עם אורי נהדר ואנחנו שומעים את המוזיקה היפהפייה שלה מתוך הדיסק, שזה דיסק הבכורה שלך בעצם, כן, נכון? לגמרי, כן. שממש יצא, מתי זה נחשב? שבוע שעבר? משהו כזה. בימים אלו, כמו שאוהבים להגיד כן. ברדיו. לקח לך הרבה שנים. כן, מה שכולם אומרים. אבל אני כל כך מרוצה שזה קרה עכשיו, זה כנראה היה צריך לקרות עכשיו, וחיכה והתבשל והגיע נכון. לנקודת הדיוק שהייתה מגיעה ליצירות האלה. כן, והביקורות מהללות. לא שלא היינו יושבים פה ומתמוגגים בלי, אבל זה משמח, נכון? אני חושבת שכן. לא, את יודעת, לא קפצתי משמחה או משהו כזה, אבל זה מרגיע באיזשהו מקום. הכל כן. בסדר. זאת אומרת... זה נעים שמבינים אותך. כן, כן. בגלל שאת יודעת, כל כך חיפשתי שוב את המקום המדויק הזה, אז יש איזושהי הקלה שאתה אומר לעצמך, אוקיי, אז זה עבר, זה הצליח, הדיוק עבד. כן. יש משהו, אני הסתכלתי עלייך על הבמה, וחשבתי לעצמי, כמובן הכי טוב, שאת על זמנית. זאת אומרת, גם המוזיקה וגם כל הדמות שלך, כפי שהיא גם נראית על הבמה, יש בה משהו קלאסי, שהוא לאו דווקא מ-2014, או 5,770 ותכף 5, אם נרצה לזכור ככה. אבל, ואני אומרת, תראה, אנחנו חיות בחברה שמקדשת לא בדיוק את העכשיו, אלא את העוד שנייה. מה יהיה אין עוד רגע, איזה אופנה יש, מה... ואת באה פה עם משהו מאוד מדויק, שהוא מאוד את, אבל הוא מאוד קלאסי, על זמני. זאת אומרת, יכולת להיות אישה בת 80 או נערה בת 14, ועדיין יש לך כאן איזה משהו שהוא כאילו לא מושפע שזה מאוד יפה, זה מאוד מאוד נדיר. אני שמחה שככה את חווה את זה. אני גם משהו בתוכי כן מזדהה עם זה באמת, כי לא היה פה שום רצון, את יודעת, להתאים את עצמי לאיזושהי אוזן כזו או אחרת. זה הרי הדיסק הוא לא לגמרי 100% פרסי או לא לגמרי מערבי במרכאות. היה פה באמת איזשהו פיוז'ן אישי שלי מתוך רצון מצד אחד, כן לשמור את הגרעין הקשה של הלחן הבסיסי, ומצד שני לתת לו מעטפת, זה כמו להלביש כל פעם שיר באיזשהו בגד אחר. גם כל שיר כאן יש לו המון גרסאות אחרות, זאת אומרת, הרבה דרכים שאפשר לשיר ולאבד אותו, וזה מה שאהבתי, שבסופו של דבר מה שיש בתקליט עצמו זה לא איזה שהן ברירות מחדל חיוביות ככל שיהיו, אלא פשוט זה מה שהוחלט ספציפית באלבום הזה להקליט, אבל יש כל כך הרבה פנים ואופנים שהשירים האלה קיבלו במהלך כל השנים האלה. ממש גדלתי איתם, זה... כן. זה בעצם, אני חושבת על זה עכשיו, הם בעצם סוג של שירים עם מלודיות כל כך חזקות, שאפשר בעצם לבצע אותם מהקפלה עד תזמורת פילהרמונית, ממש. עם כלי אחד או 2 או 3 או 4 או 5 או 30, זאת אומרת, כן. באמת אפשר להלביש אותם בכל לבוש, כי זה הסוד בעצם. אם יש מלודיה חזקה, אפשר לעשות עם שיר כל דבר. כן, אני מסכימה. כן. איזה עוד ז'אנרים שחווית בחייך היית חושבת שאת עוד היית רוצה בעתיד להגניב פנימה? אני חושבת שהמוסיקה הקלאסית היא תמיד תהיה אהבת חיי. אולי תכתבי אופרה? את חושבת? אולי תכתבי מוזיקה קלאסית? מערבית? פרסית, אני חושבת שיהיה לי יותר קל מוזיקה מזרחית כזו או אחרת. את רואה את עצמך כותבת לתזמורת, נגיד לתזמורת האנדלוסית, או אני לא יודעת, לאיזושהי תזמורת מזרחית קלאסית? נגיד יצירה אינסטרומנטלית? כן, מן הסתם זה ייקח גם זמן את מחייכת פה חיוך כזה שאומר, וואו, בא לי, לא? בא לי, מצד שני אני מכירה את עצמי שזה ייקח עוד פעם מלא זמן, אז... בסדר, צריך לשיר משהו לגיל 60, נכון? זה גיל כזה מכובד שבו אפשר להלחין. גם פול מקרטני הגיע נכון, הוא כתב בסוף סימפוניה או אופרה, אני לא זוכרת, בגיל 60 ו...
את יודעת, זה באמת תלוי יותר, אני לא יודעת אם לקרוא לזה השראה, אבל זה אף פעם לא בא כהחלטה. זאת אומרת, יש איזשהו טריגר בדרך כלל שזה טקסט, שצריך מאוד מאוד לדבר אליי. זה כמו שאני קוראת את עמיחי או לאה גולדברג, ואת פשוט, את שומעת שם את הלחן, את שומעת שיש שם משהו, החוכמה היא פשוט לגלות איזה לחן מסתתר בין השורות האלה, כי הכל זה מוזיקה. כן, אז הטריגר שלך הוא טקסטים, אז מה צריך לקרות בשביל שתלחיני משהו אינסטרומנטלי? אינסטרומנטלי? יכול להיות פשוט לחן או איזשהו פרזה קטנה שתתפתח, וזה כבר קרה. אבל בדרך כלל טקסטים משובחים, אם זה משורר של ימי ביניים או משורר בן זמננו, שבאמת, שוב, אפרופו דיוק, עוד פעם חוזרים לעניין שלה לדייק, שהוא יודע להביא את המצב האנושי בכמה שורות, זה גאונות. כן, טוב, העובדה שהטקסטים שאת מתעסקת איתם באלבום הזה הם כל כך עתיקים בעצם, וכל כך רעננים וכל כך עכשוויים, זה מצמרר. כן, תראי, זה משוררים שבאמת, הרי משורר הוא גם פילוסוף, הוא גם פסיכולוג, הוא המון דברים, כן? הוא צריך ממש להבין קודם כל את נפשו שלו, כן. ולאחר מכן להשליך את זה ברמה האוניברסלית. אני חושבת לפעמים יש אנשים או נשים שיש להם כזאת מתנה שהם גם לא מבינים בעצמם, אבל הם פשוט מוציאים וזה יוצא מעניין לנו. כלומר, לא תמיד הם האנשים הכי מבינים בעולם, אבל משהו שם מצליח לצאת. זה נכון, גם על מוזיקאים. כן, זה אף פעם לא יכול להיות אנליטי עד כדי כך, זה בטוח. כן, טוב, פרויד באמת לא כתב מוזיקה עד כמה שאני יודעת, זו שירה, הוציא את זה אחרת. אנחנו נשמע עוד שיר, נכון? אשריכם ישראל? כן, שזה בעצם ממש פיוט שמושר חצי עברית, חצי פרסית, וגם במקור הוא קטע הקפלה, אבל הבאתי לו מלבוש של פולק אמריקאי, כזה שמרפרר לשנות ה-60-70. אני מקווה שהצלחתי. אנחנו נשמע אותו ואז נדבר רגע על פולק אמריקאי. בסדר?